להצטרף איתי לנושא אחר. הקדמה מביאה איתה אתגר אמיתי לנשים שרוצות קריירה בלי לוותר על אימהות במשרה מלאה, זוגיות מופלאה ובית לדוגמה. נשמע בלתי אפשרי? מסתבר שיותר ויותר נשים יוצרות לעצמם דרכים מקוריות לחיות בכל העולמות האלה ועושות את זה מצוין. בוקר טוב לגניה כהן, עובדת סוציאלית ומטפלת משפחתית. ובוקר טוב לאיילת דקל, בימאית הסרט ג'אגלינג ואומנות החזקת המשפחה, שזה הסרט של כולנו, אבל את עשית על זה באמת סרט מהניסיון האישי שלך. לא יודעת אם מהניסיון האישי שלי, אלא יותר מהניסיון של החוויה שלי כאישה שמוצאת עצמה נאלצת באמת לג'נגל בתוך כל המשימות של החיים, ולא ממש מבינה למה האמת. זאת אומרת, למה... מה זאת אומרת? על מה היית מוותרת? אני לא הייתי מוותרת על כלום, אבל מצד שני הייתי שמחה להוריד ציפיות. במקום הזה זה באמת מצופה ממני שאני אגדל את 4 בניי, שאני אעשה את הסרטים שלי, שאני אביא להם קצת פרסומות, שאני אלך להתעמל, שאני, את יודעת, אחנך ילדים, שאני אעשה קניות, שאני אסדר את הבית, שהדברים יקרו. כן, בואו נראה קטע מהסרט ואז נמשיך. זה הספייס שלי, זה מה שאני רוצה. עכשיו אני הופכת להיות הילדה שאומרת, אני רוצה את זה, וזהו, לא מעניין אותי כלום, אני רוצה. אז זה הספייס, עכשיו זה נראה ממש זבלה. יש פה המון עבודה. כאן אני הולכת לפתוח את החלון שהיה פה. פה אני הולכת לפתוח פתח כזה לעוד חלל גדול. ייקח לי חודשיים, אני חושבת, עד שזה בדיוק כמו שאני רוצה. אבל יהיה מה לעשות פה. כאן אנחנו רואים אומנית שגם מתמרנת... אנחנו רואים את דניאל, שהיא אומנית, היא עובדת בברזל. יש לה 4 ילדים, היא מחזיקה את הבית, והיא הרבה מאוד שנים לא עשתה אומנות בצורה מסודרת, והיא אומנית מדהימה. אני פגשתי אותה בנקודה שבה היא אמרה, עד כאן. גידלתי, עשיתי, בישלתי, ניקיתי, די, אני רוצה ספייס משלי, וזה נהיה מין משהו שכל המשפחה התכנסה ותמכה בו. למרות שהיה בדרך קשיים לא קטנים, היא הגיעה למקום, היא ראתה, היא לקחה, ובעצם זה גם נשים שאני מלווה לאורך 8 חודשים כמעט. אני מגיעה אליהם בנקודה שהיא מבחינתם קונפליקט, כי הן צריכות לקחת החלטה, או שהן מרימות ידיים, או שיש טלי שהיא עובדת הייטק, קרייריסטית מפוארת, והיא עוברת לגור בנבטים, שזה nowhere, בעקבות זה שבעלה הוא טייס והוא הולך לקבל עכשיו פיקוד על איזה טייסת. יש את גניה, יקירתי, שעשתה מהסיפור האישי של הסדנה תמיכה לנשים אחרות. אז גניה, אולי ננצל את זה וכמובן תעזרי לנו, כי מצד אחד יש את הסיפור האישי שלך, את אימא ל5 ילדים, ומצד שני את זו שמייעצת לנשים אחרות היום. פיצחת את הנוסחה הזו? אני יצאתי מתוך הסיפור האישי שלי ושילבתי את הקריירה שלי עם הסיפור האישי שלי. אני אתחיל מהסיפור אולי, שאני בסך הכל את הזוגיות שלי יצרתי בגיל מאוד צעיר. התחתנתי בגיל 21 עם איש צבא מחיל אוויר, ועברתי יחד איתו את כל הקריירה שלו וכל הבנייה של הקריירה שלי, כשבעצם אני התחלתי את הנישואים אחרי שנה ראשונה שלי בעבודה סוציאלית בחיפה, ולצורך הנישואים עברתי לאוניברסיטת תל אביב, ואת כל בעצם בנייה שלי עשיתי תוך כדי הנישואים. ובאמת סיימתי את התואר הראשון, ילדתי 5 ילדים, שהגדול ביניהם... זה באמת לא מעט לאישה שגם רוצה לעבוד, גם ללמוד וגם לגדל ילדים, זה פשוט, זה מטלה מאוד כבדה. בהחלט כן, והילדים שלי נעים מגיל 25, סטודנט שנה שלישית, ועד לגיל 7, ובאמצע עוד 5 בנים. תראי איך היא נראית, ויש את הספר איך הן עושות את זה, ואיך היא עושה את זה, שבדיוק מדבר על הבעיה. איך באמת עושים את זה? איך עושים את זה? זה שאלת $1,000,000. אז זה באמת משהו שאני את הקריירה שלי יצרתי לאורך כל הנישואים. זאת אומרת, היה לי ברור שאני לא אהיה אשתו של, למרות שצורת החיים שבחרתי בה בהתחלה, היא בהחלט הכתיבה לי מעברים, המון מעברים בין בסיסים של חיל אוויר, 11 דירות למיטב
הפסקתי לספור ב-11 דירות. המשמעות גם של תמיכה בילדים, ולא רק כמובן שינוי מקום עבודה. בהחלט, 11 מעברי דירה, בתוכם גם חוץ לארץ, הלוך וחזור וכו'. עכשיו, לאורך כל הזמן אני זוכרת למשל החלטה משותפת לדחות את הילד הראשון, עד שאני גומרת שנה שלישית באוניברסיטה. ילדתי את הבן הגדול שלי אחרי שסיימתי שנה של עבודה. ובאמת לאורך השנים ככה תמרנתי כל הזמן בין קריירה לבין הגידול של הילדים והמעברים בין הבסיסים והפסקה של עבודה לצורך הקריירה של בעלי לשעבר, כי עוד מעט יתברר המשך הסיפור. ובאמת כל הזמן היה לי חשוב לשמור על הנישה הפרטית שלי, של הקריירה שלי, באדיקות ממש. ועשיתי המון דברים והתקדמתי, ועשיתי את התואר השני במהלך הנישואים, בין הילד הרביעי לחמישי, ובאמת תמרנתי. נשמע לי שפיצחת נוסחה, אבל בכל זאת משהו בחיים שלך, היום את מסתכלת עליו אחרת ומלמדת נשים להתמודד עם זה אחרת? בהחלט כן. יש לי איזו נקודת מפנה ככה די משמעותית, בערך לפני 5 שנים. אני נפרדתי, החבילה שלנו התפרקה. האקס שלי במסגרת שחרור מהצבא, קצת לקח לעצמו שחרור גם בחלקים אחרים, ובאמת השתחרר גם מעול הזוגיות והמשפחה בתפיסה שלו. כנראה חיפש כיוונים אחרים בכל אופן. ואני באמת נותרתי ככה עם עצמי, עם הקריירה, עם הילדים, עם הבית, עם וואו, מה עושים עכשיו? אבל איזה תובנות יש לך באמת מהתהליך, גם של הפירוק, אבל גם של התהליך של שנים, איך שניהלת את המשפחה? האם עשית טעויות שאת מנסה ללמד נשים אחרות לא לטעות? בדיעבד אני חושבת שכן. אני חושבת שאחד הדברים שפעם היה עושה לי תחושה מאוד טובה, זה שהיו אומרים לי, וואו, את סופר וומן. או שהיו מברכים אותי בברכות, ליום הולדת או לזה, איזה סופרמן. היום, תודה רבה. לא רוצה להיות סופר וומן. לא רוצה. אני חושבת היום, בדיעבד, יש הרבה יותר שותפות. יש הרבה יותר שותפות, אצל הצעירים יש הרבה יותר שותפות. אני חושבת שהמודל שאני יצרתי, שבאמת לאורך השנים לקחתי על עצמי יותר ויותר ויותר ושחררתי מעול המשפחה ואפשרתי רק להיות בקריירה, אני חושבת שבסופו של דבר זה בומרנג, כי אדם משוחרר ממחויבויות, למעט המחויבות הכלכלית והקריירה שלו. נאווה, את חושבת שהצעירות היום יודעות יותר ליצור שותפות? כן. אני מסתכלת על הבנות שלי, שהן באמת נשים צעירות, קרייריסטיות, עובדות במקצועות עצמאיות, אבל בני הזוג שלהם לוקחים חלק ממש שוויוני בטיפול בילדים, בבית, במחויבויות, בתורנויות, והכל, אני מסתכלת ואומרת, איזה בעל נהדר יש לה. זאת אומרת, רגע, אמא, מה קורה? אנחנו שנינו עובדים, שנינו מגדלים ילדים, הם גם מתייחסים על זה בצורה כל כך טבעית. ציפיות מהנישואין. וזה הרבה יותר בריא, זה הרבה יותר בריא והרבה יותר נכון, כי היום באמת, גם אנשים וגם הגברים לוקחים על עצמם את אותו עול, ואין שום סיבה שזה ייפול באמת רק על האישה. נכון, אז אולי באמת באמצעות הסרט הזה, וגם דרך התובנה של איילת דקל וגניה כהן, נוכל באמת ליצור ציפיות גבוהות יותר של שותפות מחיי הנישואים. תודה רבה לכם, תודה רבה לכולכם.